לכולם, תודה שבאתם. אני רוצה תחילה להודות למנהלים בקבוצת אלון שנמצאים איתנו פה, זה אורן ברנט, ישראל יניב, מנהלים אחרים, עודד ואחרים, שבשנה האחרונה השקיעו הרבה מזמנם ובמחשבה לגבי הקמת הרשת הסלולרית החדשה שלנו. בוקר טוב לכולם, תודה רבה שכולכם הגעתם. חייב להגיד לכם קודם כל שאני מאוד מאוד מתרגש אחרי שנה של עבודה אינטנסיבית מאוד על כל המערכות שלה. באנו וניסינו להקים חברה שמביאה בשורה אחרת לשוק הצרכני במדינת ישראל. אנחנו מביאים לשוק בשורה חדשה, בשורה שנקראת Unpaid. Unpaid. מה זה Unpaid? אנחנו קוראים לזה דקות שלא עולות. אני חוזר, דקות שלא עולות. פעם ראשונה בישראל. מה זה בכלל דקות שלא עולות? מה זה ההמצאה הזאת? מאיפה היא באה? אנחנו נותנים דקות שיחה במתנה ללקוחות שלנו. פעם ראשונה נותנים דקות שיחה במתנה. עכשיו, בדרך כלל, כשאנשים רוצים מתנות, אז הם אומרים על מתנות צריך לשלם. בטח יש איזה משהו שצריך להוציא, בטח יש איזה משהו שאנחנו צריכים לעשות אחרת, בטח משהו שאנחנו צריכים להתאמץ. אני צריך להתאמץ. בסך הכל, ממחר בבוקר, 1.2 מיליון לקוחות יהיו יכולים לקבל דקות שלא עולות על החיים הרגילים שלהם. ולא רק הם, כל הצרכנים במדינת ישראל, כולם יכולים לקבל אם הם מצטרפים למועדון יהיו. ואני מזכיר, זה לא עולה להצטרף. בסך הכל לבקש, להירשם, לקבל כרטיס למועדון יהיו. כל אחד יכול להצטרף למועדון יהיו. ממחר בבוקר, כל הלקוחות הקיימים יכולים לקבל דקות שלא עולות על הקניות הרגילות שלהם. בלי לעשות שום דבר, בלי להוציא יותר ממה שהם הוציאו עד היום, זה מה שהם יכולים. איך זה יעבוד? גם ברשת מגה, גם ברשת דור אלון וגם באלוניות, אנחנו מאפשרים לקבל דקות שלא עולות. אנחנו הופכים כל תדלוק וכל קנייה, ואני לא יודע אם אנשים פה הסתובבו קודם, אבל תסתובבו אחרי זה בסופר, ותוכלו לראות, כל דבר שאתה לוקח הוא דקות שלא עולות. כל דבר. אתה לוקח את המוצר הזה, שווה לך דקות. אתה לוקח את המוצר הזה, שווה לך דקות. אתם לא צריכים להתאמץ לזכור. כי בסוף החודש אנחנו עושים את החשבון של כל מה שלקחתם בקניות הרגילות שלכם. בלי להתאמץ, בלי שום דבר חדש. אנחנו לוקחים, מחשבים ומכניסים לכם את כל הדקות האלה לחשבונית שלכם של החודש הבא. אוטומטית זה נכנס כל הדקות האלה. המפתח שאנחנו נותנים, תחשבו, בן אדם נכנס לתחנת דלק, המפתח הוא 10 דקות על כל 100 שקלים. כל 100 שקלים שהוצאת, 10 דקות. בן אדם נכנס לתדלק, 400 שקל טנק דלק, מיד יש לו 40 דקות לחשבון הסלולרי. ובן אדם שמתדלק פעמיים בחודש, או 3 פעמים בחודש, יש לו 120 דקות לחשבון הסלולרי. כדי להיות אטרקטיביים, גם ללקוחות עם דפוסים מיוחדים, למשל יש לקוח שגולש הרבה, והוא רוצה גלישה, אז אם הוא היה לוקח 1 ג'יגה, היה עולה לו 150 שקלים, כמו בחלק מהמקומות. אנחנו נותנים את התעריף הזול ביותר בשוק, 1 ג'יגה ב-30 שקלים. 5 ג'יגה ב-55, זאת אומרת 30 שקלים לדפוסים מיוחדים. יש לנו גם סל משפחה וסלים מסובסדים ללקוחות שמוזילים עוד יותר את התעריף למי שרוצה דפוס אישי. אני מזכיר, גם בלי זה, תעריף הכי זול, עם זה, נותן לנו הסתכלות לכל השוק על כל דפוסי המשתמשים. כל הכוח, 700 אלף דקות, כולם. בנוסף ל-18 שקל? כן. שילוב מנצח שמוזיל את החשבון, חשבון סלולרי קטן, 18 אגורות לדקה, ועוד דקות שלא עולות, מביא אותנו לתעריף שבין 0-18 אגורות לדקה לכל משתמש. 0-18 אגורות לדקה לכל משתמש, ואני מזכיר, פעם עשירית על הקניות הרגילות. שום דבר יותר מזה. גם מי שלא קונה, עדיין יש לו את התעריף, את התוכנית הכי זולה. מי שרוצה עוד ליהנות ולהגיע לתעריפים משמעותיים זולים, זה מה שהוא עושה. אנחנו משיקים השקה בלעדית בישראל, את מכשיר הפראדה, מבית LG, הראשוני. אנחנו משיקים אותו במחיר מצוין, של 115 שקל לחודש. ואנחנו גם נותנים למי שקונה אותו 700 שקל החזר ברב-טאו. אני רוצה להודות
קודם כל לעובדי החברה שעשו עבודה מדהימה לכל אורך השנה הזאת. תודה רבה, שיהיה לכולנו בהצלחה. תודה. עוד לא, בבקשה, חבר'ה, תסתכלו.